טוב, אז uh, גוף מחליק מנקודה A עד לעצירה מוחלטת בנקודה C, uh, ‫מצא את המקדם החיכוך הקינטי בין גוף למשטח. לא כתוב כאן שנניח שהחלק הזה הוא חלק למשל, כי בדרך כלל בשאלות כאלה אומרים חלק אחד חלק, חלק אחד לא, אז הכל מחוספס, יש חיכוך בכל מצב, ומילה מחליק, הפירושו של מילה מחליק, שהוא מתחיל ממנוחה. זהו. אז כל, כל דבר, אני מתחיל מנתונים, כל הנתונים כאן מופיעים בצורה, בשרטוט, אז מה אני יודע? אני יודע ש-H של נקודה A שווה ל-5 מטר, אני יודע שמהירות בנקודה A שווה ל-0 מטר לשנייה, אני יודע שזווית Alpha שווה ל-30 מעלות, אני יודע ש... וואה, איך אני אסמן את זה? C, אני אסמן את הנקודה הזאת A' tag או A1, ואז אני יודע ש-C1 שווה ל-20 מטר, ואני יודע שמהירות בנקודה C שווה ל-0 מטר לשנייה. נדמה לי שכתבתי את הכל, כמובן ש-G שווה ל-10 מטר לשנייה בריבוע, אני צריך למצוא את מקדם החיכוך. בסדר? לגבי נתונים. אוקיי. אני צריך, אני יודע שגוף עובר מנקודה A לנקודה C, לכן נקודה A זאת תהיה נקודה ראשונה, נקודה C נקודה שנייה, לא אכפת לי מה קורה באמצע, יש לי A ויש לי C, אחר כך אם אני אצטרך אז אני אסתכל מה קורה באמצע, מת... למה לא? כי אני לא חייב את זה, אני כן חייב לחלק את זה לשני חלקים אבל אוקיי, אפשר לחלק אפשר לא, אז תני לי לעשות, אני אחלק את זה בסוף. תראי את זה. בנקודה A, מתחילים. אנרגיה מכנית כוללת בנקודה A. אנרגיה מכנית כוללת שווה לאנרגיה פוטנציאלית כובדית, ועוד אנרגיה קינטית, ועוד אנרגיה פוטנציאלית אלסטית. באופן אוטומטי בשאלה הזאת אין לנו קפיץ, לכן אנרגיה פוטנציאלית אלסטית לא מעניינת אותי. אז אני עובד רק עם אנרגיה פוטנציאלית כובדית ואנרגיה קינטית. נקודה A בנקודה A, אנרגיה מכנית כוללת של נקודה A שווה. יש לי כאן אנרגיה פוטנציאלית כובדית? נכון. אז אני כותב ישר את הנוסחה MGHA, ואם גוף מתחיל ממנוחה, אז המהירות התחלתית שלו שווה ל-0, לכן אנרגיה קינטית שווה ל-0. אני יכול לכתוב 0, יכול לא לכתוב. בנקודה B, אנרגיה פוטנציאלית, אנרגיה מכנית כוללת בנקודה B שווה גובה, כשאני חישבתי את ה-H אז אני בחרתי את זה כמישור ייחוס. נקודה C נמצאת על מישור ייחוס, לכן אין אנרגיה פוטנציאלית כובדית, היא e שווה לאפס. גוף נעצר, אז גם אנרגיה קינטית שווה לאפס. אז אם שתי אלה שוות לאפס וגם אין לנו אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, אז אנרגיה מכנית כוללת בנקודה B שווה פשוט לאפס. ‫נעצר, כתוב, הנה, עד עצירה מוחלטת בנקודה C. לא, זה נעצר כתוב בנקודה C. הוא נעצר עצירה מוחלטת בנקודה C. בבי הוא לא נעצר. מה? אה, אוקיי, סליחה, את צודקת. כמובן שזה נקודה C. בסדר? טוב. זהו, מצאנו אנרגיה מכנית כוללת בנקודה ההתחלתית, בנקודה סופית, קדימה. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. מפה נובע, עבודה של כוחות לא משמרים שווה. אנרגיה מכנית כוללת סופית זה 0, אנרגיה פוטנציאלית התחלתית זה MGHA. זהו, אנחנו יודעים למה שווה עבודה של כוחות לא משמרים. מה, מה כוחות לא משמרים? אילו כוחות פועלים על הגוף במהלך תנועתו? אני אבדוק בשני החלקים ואיקח כמות גדולה ביותר. אילו כוחות פועלים על הגוף במישור משופע? כוח הכובד. למה אני אקום כרגיל כלפי מטה עם G, הלאה? נורמל, ישר, מה אנחנו יודעים על נורמל? מה הזווית שלו ביחס לכיוון התנועה? מונח למש... לכיוון התנועה, מונח למשטח, לכן ישר עבודה של נורמל? אפס. מה עוד? יש כאן עוד כוחות? חיכוך. חיכוך נגד כיוון ההחלקה, אז אני אכתוב לכיוון הזה. כוח היכוך קינטי. Uh, כאן אנחנו מקבלים אותו דבר רק שבכיוונים אחרים. יש לנו פה normal, יש לנו כאן כוח היכוך קינטי, וכאן mg, אין כוחות נוספים. אז בעצם אני יכול לכתוב שעבודה של כוחות הלא משמרים שווה לעבודה של. מתוך השלישייה הזאת, מי כאן לא משמר? כוח חיכוך ונורמל. אז עבודה של כוחות לא משמרים שווה לעבודה של כוח חיכוך ועוד עבודה של כוח נורמל. אבל עבודה של כוח נורמל שווה לאפס כוח נורמל מונח לכיוון התנועה. אז בעצם עבודה של כל הכוחות הלא משמרים זה רק עבודה של כוח חיכוך. לכן הנוסחה הזאת אני יכול לכתוב ככה עבודה של כוח חיכוך בלבד כי עבודה של כוחות הלא משמרים זה שווה לעבודה של כוח חיכוך בלבד, שווה למינוס MGHA. בסדר? זהו, עכשיו אני צריך להגיע למקדם חיכוך. איפה מסתתר מקדם החיכוך? כמובן בעבודה של כוח חיכוך. האם כוח חיכוך הוא כוח קבוע או לא? כוח קבוע. אני אשאל אחרת, האם בקטע A,B ובקטע B,C זה אותו כוח חיכוך? נכון, אז יש לנו כאן בעצם שני כוחות חיכוך, לכן עבודה של כוח חיכוך, אני מחלק את זה לשתי עבודות, עבודה של כוח חיכוך בקטע A,B ועוד עבודה של כוח חיכוך בקטע B,C. זאת החלוקה שאני אמרתי. שעדיין אני אחלק בסוף, בסדר? בואו נראה, למה שווה עבודה, אם זה כוח קבוע, בכל אחד מהקטעים האלה כוח קבוע. נוסחה לעבודה של כוח קבוע W של F שווה לגודל של כוח, כפול גודל של העתק וכפול קוסינוס זווית ביניהם, בין כוח לבין העתק. אז כרגע אני לוקח קטע AB. A, בקטע A,B. ‫בקטע A,B, למה שווה כוח חיכוך? נוסחה לחישוב כוח חיכוך מקדם, במקרה הזה קינטי, כפול נורמל. אז בקטע A,B, כוח חיכוך קינטי בקטע A,B, הוא שווה למי קינטי כפול נורמל. נורמל ב-AB. למה שווה נורמל ב-AB? זוכרת, מכוחות? לא, ממש. נורמל AB, אם אני מעביר אגב... אוקיי, אני אעשה ציר Y, אני אזכיר. כן, זה קוסינוס. אני אעשה ציר Y בכל מקרה. זה ציר Y שלי. זה ציר y, עכשיו אם זאת זווית אלפא אז גם זאת זווית אלפא, היא לי עצבני, ואז על ציר y זה mg קוסינוס אלפא, אז זה שווה ל-muk mg קוסינוס אלפא, בסדר? זה רק כוח, זה עדיין לא עבודה, אז אם אני יודע נעשה גם כוח ואחר כך bc. ב bc כוח חיכוך bc שווה לאותו מקדם חיכוך כפול נורמל בקטע bc שווה bc זה קטע אופקי. אם זה קטע אופקי אז הנורמל שווה ל-MG. לכן זה שווה ל לmuk כפול mg. זה בינתיים כוחות חיכוך בכל אחד מהשלבים. בסדר? עכשיו אני רוצה למצוא עבודה של כוח חיכוך בכל אחד מהשלבים. אז אני אעשה צבע אחר. עבודה של כוח חיכוך קינטי בקטע A,B היא שווה לכוח חיכוך קינטי, שאנחנו כבר מצאנו את הערך שלו, כפול העתק דלתא X של קטע A,B וכפול קוסינוס, מהי זווית בין כיוון כוח חיכוך וכיוון התנועה בקטע a,b? גוף נע במורד מישור משופע וכוח חיכוך, נכון, פועל בכיוון מנוגד, לכן זה קוסינוס 180. זוכרת למה שווה קוסינוס 180? מינוס 1. מינוס 1. אוקיי, okay. אז כוח חיכוך מצאנו, זה שווה למינוס, ממינוס 1 הזה. כוח חיכוך מ-U, K, M, G, קוסינוס, אלפא כפול העתק. למה שווה העתק? אני צריך למצוא את האורך, העתק זה אורך של קטע A, B. בואו נעשה את זה באיזשהו צבע כזה מגעיל. רגע, אני רוצה שייפ, כן. הנה, אני צריך למצוא אורך, זה לא מגעיל בכלל. E... אני צריך למצוא אורך של קטע AB. איך אני יכול למצוא אותו? מטריגו. אוקיי, אנחנו יודעים שניצב ממול שווה ל-5 מטר, אנחנו יודעים שהזווית שווה ל-30 מעלות, אנחנו צריכים למצוא יתר. אני אכתוב בנפרד את הטריגו. איפה, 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 איפה? ‫כאן. במשולש, איזה משולש אנחנו? משולש A, A, B, A 1 אני אכתוב כאן. משולש A, B, A 1 במשולש הזה קוסינוס אלפא, אה, ‫לא, לא קוסינוס אלפא, סינוס אלפא, סינוס אלפא שווה לניצב ממול A, A 1 חלקי יתר a,b. מה זה a,a1? a,a1 זה h, הוא נתון לנו. ומפה אנחנו יכולים למצוא את a,b. מתמטית a,b שווה ל h חלקי סינוס אלפא אם אני לא טועה. בסדר? אז, אז, כאן במקום delta x אני כותב h, חלקי סינוס אלפא. זה עבודה של כוח הכובד, של כוח חיכוך בקטע A,B. בסדר? עכשיו, עבודה של כוח חיכוך בקטע B,C היא שווה לכוח חיכוך עצמו, כוח חיכוך בקטע B,C, כפול delta xbc וכפול שוב קוסינוס 180 מעלות, שזה שווה למינוס 1. שווה מינוס של מינוס 1. כוח היכוך זה מיו קינטי Mg כפול. למה שווה קטע BC? איך אני יכול לבטא את BC? לא, לא, אוקיי. BC, אני אכתוב כאן. BC, מגיאומטריה, הוא שווה ל-BA1, שהוא נתון לנו, רגע, סליחה, CA1, שווה ל-Ca1 פחות BA1. רואה את זה? המרחק הזה BC הוא שווה מרחק כולל פחות חלק הזה. מרחק כולל נתון לנו 20 מטר והחלק הזה אני יכול למצוא לפי טריגו, אז BC שווה ל-CA פחות, אה, פחות, פחות, טוב אני אעשה AB, לא, לעשות את זה לפי טנגנס? או שאני יכול קוסינוס בהנחה שאני מצאתי AB. Uh, טוב, בואו בוא נעשה טנגנס. טנגנס הוא טנגנס אלפא שווה ל-H חלקי חלק שאני מחפש. איפה אני אכתוב את זה? טנגנס אלפא, טנגנס אלפא שווה ל-H גובה, uh, לא זוכר איך סימנתי, H קטנה. חלקי חלק BA1 שאני מחפש, מפה נובע ש-BA1 שווה ל-H חלקי טנגנס אלפא, בואו נראה, טנגנס אלפא שווה ל-H, זה H חלקי BA1, נכון, ואז פה במקום delta xbc, בואו נעשה ככה, במקום delta xbc, אני כותב eh, CA, CA פחות H חלקי טנגנס אלפא. ואז סכום של שתי אלה, כלומר הדבר... הדבר הזה ועוד הדבר הזה, עבודה של כוח היכוך בכל אחד מהשלבים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. מאחד את זה. באיזה צבע לאחד? שחור. אז מינוס מיוקיי mg קוסינוס אלפא כפול h חלקי סינוס אלפא, מינוס אוקיי? Okay, זה פלוס, פלוס דבר הזה. מינוס מיוק אם גי בסוגריים סי a מינוס h חלקי טנגנס אלפא. כל זה שווה לזה. מינוס אם גי h a. עכשיו אני בודק. כמות, קיבלתי משוואה אחת. מהי כמות נעלמים במשוואה הזאת? מה לא ידוע לנו? לא ידוע מ-UK. עכשיו, מסה, מסה ידועה לנו? לא, מסה גם לא ידועה לנו, אבל תסתכלי, יש לנו מסה פה, יש לנו מסה פה ויש לנו מסה פה. היא מצמצמת. בכל אחד מהאיברים יש לנו מסה בשני צדדים של ה... ‫בשני אגפים. ‫אז אה, זווית אלפא ידועה, H, ידועה. זווית אלפא ידועה, מיוקיי הוא כבר ברשימה שלנו, CA ידוע, H ידוע, בלה בלה בלה, הכל ידוע. מה שנשאר זה להציב, אבל לפני שאני מציב, אני מבודד מפה, לא מבודד. מוציא גורם משותף מיוקיי. איך אני מוציא מיוקיי כגורם משותף? בואו נראה. נעשה אפילו מינוס מיוקיי, לדעתי זה יהיה יותר קל. או פלוס מיוקיי? לא משנה. אז מיוק, מיוק הוצאתי, מה נשאר לכאן? G קוסינוס אלפא כפול H חלקי סינוס אלפא, מינוס, מיוק כבר יש לנו, רגע מינוס או לא? אם אני הוצאתי מיוק רגיל, אז גם פה צריך להיות מינוס, גם זה מינוס, גם זה מינוס. מה יש לי כאן? לא, מסה הצטמצמה, מינוס G בסוגריים CA פחות h חלקי טנגנס אלפא וכל זה שווה ל gha ואז mu k שווה ל gha מינוס GHA. חלקי כל המפלצת הזאת. בשלב הזה אני יכול להציב מספרים. בואו נראה. מה? אה, נכון, אני יכול לצמצם את ה-g, צודקת, פספסתי. אז אני יכול לצמצם את ה-g, g ו-g. יפה. זה כן מקל משמעותית. אז מיוקיי, מיוקיי, מינוס קוסינוס אלפא, קוסינוס שלושים זה 0.87, כפול גובה, נדמה לי חמישה מטר, סינוס שלושים זה חצי, מינוס ג'י צמצמנו, עכשיו בתוך סוגריים יש לי, CA זה עשרים מטר לפי הנתונים, מינוס H חמש חלקי חמש חלקי טנגנס שלושים, חמש חלקי טנגנס שלושים, וכל זה שווה ל-Ha חמש. בואו נראה. Uh, טוב, יש כאן חלק מהדברים, יש לך מחשבון? כי עם מחשבון אני תמיד מסתבך. בואו בוא, בוא נחשב. אז כאן מ-UK, כאן מינוס 0,87, שמונים חמש חלקי חצי, בעל פה כמה זה חמש חלקי עשר? חמש חלקי חצי? עשר, נכון. אז זה כפול עשר, ופה טנגן שלושים אני לא זוכר. אפס, לא, לא, לא זוכר. אחד חלקי שורש משלוש חלקי שתיים. תחשבי בבקשה את הסוגריים. אז זה מינוס עשרים פחות חמש חלקי מה? אפס נקודה חמש שבע. אוקיי. Uh, וכל זה, משהו חסר לי סגריים, שווה ל-5. מ-UK אוקיי, כאן זה 8 מינוס 8.7, מינוס 8.7, מינוס, תחשבי בבקשה סגריים, 20 פחות 5 חלקי 0.57, זה בערך 8, זה משהו כמו 12, כמה? אוקיי, מינוס 11 נקודה, אני אעגל, 3, כנראה שהם מעגלים לפי התוצאה, ee, זהו, 3, 3, 9, אז זה 3, 4 זה עדיין 3, אם אני מעגל עד לפה, מינוס כרגיל אני אבדתי, שווה למינוס 5 אז מיוק שווה, זה אם אני לא טועה מינוס 20, נכון? מינוס 8.7, מינוס 11.3. אז זה יהיה שווה למינוס 5 חלקי מינוס 20 שווה ל-0.25. ולדעתי זאת התשובה. כן, זאת התשובה. בסדר? אז חוץ מאלגברה מעצבנת וארוכה, גישה לפתרון של התרגילים. מתחילים. אנרגיה מכנית כוללת במצב התחלתי, אנרגיה מכנית כוללת במצב סופי. עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת בין מצב סופי לבין מצב התחלתי, כלומר מ-C ל-A, ואז ממשיכים. אלו כוחות לא משמרים. ישר מעיפים את כוח הכובד וכוח אלסטי, אם הם קיימים, כי הם משמרים. אחר כך מעיפים כוחות שהם... Eh, במונחים לכיוון התנועה בדרך כלל זה נורמל ואז מקבלים שעבודה של כוחות לא משמרים בפועל זה רק עבודה של כוח חיכוך. ואז בודקים למה שווה עבודה של כוח חיכוך. כוח חיכוך זה כוח קבוע. כל הכוחות הם בסדר חוץ מכוח אלסטי. הוא בוודאות באופן אוטומטי לא קבוע ישר. יכולים להיות גם כוחות אחרים שהם לא קבועים אבל eh, נגיד ככה, אם זה כוח לא קבוע, אגב, איך אפשר לחשב עבודה של כוח לא קבוע? רגע, אני אשאיר את זה בצד, אני אסיים ואז אחזור לזה. זהו, עבודה של כוחות לא משמרים, אז מפרקים אותה. אם יש לי עבודה שהיא לא זהה לאורך כל המסלול, אז אני מחלק אותה לחלקים. כלומר, עבודה של כוחות לא משמרים, זה עבודה של כוח חיכוך, היא שווה לעבודה בקטע AB ובקטע BC. ועכשיו, לפי נוסחה של עבודה של כוח קבוע, וחוקי ניוטון אנחנו מוצאים כל אחד מהכוחות, אנחנו מוצאים מטריגו את המרחקים, מוצאים עבודות, ומחזירים הכל לנוסחה המקורית. רגע, אני אדגיש אותה, שתהיה, זה הנוסחה המרכזית שלנו, שעבודה של כוחות הלא משמרים, שזה רק כוח חיכוך שיש לו עבודה, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. אז זה מה שעשיתי כאן, הנה, כל זה. כל זה עבודה של כוחות הלא משמרים, זה W לא משמרים, וזה שינוי באנרגיה מכנית כוללת. זהו, אלגברה, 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 וקיבלנו את התשובה. בסדר?